תפארת ישראל, סוף פרק זין, סוף פרק ח', דיבור המתחיל, והפירוש הוא, לא? ולפיכך, כל מי שנותן במצוות, טעם על פי טבע, כלומר, מדעי, ביולוגי, פיזיקלי, פסיכולוגי, רפואי וכדומה. לומר כי לכך אסרה תורה חזיר מפני שהוא מוליד בגוף מזג רע, כי חזיר הוא לא בריא. זוכרים פעם אדם היה אוכל חזיר, היה מתפתח לו בבטן תולעת הנקראת טניה. התולעת הייתה אוכלת לו כל מה שיש לו בבטן. הבן אדם הזה היה רזה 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 רזה, רעב רעב, והתולעת הייתה גדלה גדלה ענקית, 12 מטר. טוב, בסוף עושים לו חוקן ומוציא את הכל. נורא ביום. אבל עכשיו יש חזיר מפוקח, בריאותית וכו' וכו'. מי שאומר שהחזיר מוליד טבע רע, זה הרמב״ם. מורה הנבוכים, ג' ממח. כי החזיר הוא לא בריא, בנוסף לכך, החזיר הוא מלוכלך. אם התורה הייתה מתירה חזיר, אז כל השווקים וכל הבתים היו מלוכלכים כמו בתי כיסא, כמו אצל הצרפתים. ביטוי צרפתים הוא מתכוון אשכנזים, זאת אומרת אירופאים, לאו דווקא יהודים. יהודים אין להם חזיר. מלוכלך ומגעיל, פי חזיר כצואה עוברת דם. ככה כתוב בגמרא. אם כן, אולי זה הטעם של החזיר, מפני שהוא מוליד בגוף מזרע. ובאמת, זה נכון, אני לא מכחיש את המציאות שהחזיר הוא לא בריא. אבל הוא הסביר קודם, לא בגלל שהוא לא בריא התורה אסרה אותו, אלא בגלל שהתורה אסרה את החזיר מטעמים עליונים אלוקיים שכליים, אז הוא גם לא בריא מבחינה בריאותית. כן. הטעם של הרמב״ם שזה מלוכלך, זה טעם נצחי? זה טעם? נצחי. לא, זה טעם בשביל הקורא מורה נבוכים. אבל היום מישהו שקורא מורה נבוכים זה טעם שהוא מתעקף? אז אמרתי קודם, שהיום יש חזיר נקי. אמרתי, זה המשפט הראשון. אז יכול להיות שבמורה נבוכים היום זה לא נוגע? המורה נבוכים הוא בשביל מי שקורא מורה נבוכים, הקדמת מורה נבוכים. אם לא ימצא אהו בו דבר שיועילהו, יחשבהו כאילו לא חובה. מורה נבוכים הוא מדבר שבעים פנים לתורה, יש לו פירוש אריסטוטלי שהוא אמת, הוא לא כל האמת, הוא חלק מן האמת. אבל אם יש חזיר שהוא נקי, נו, אז איך זה אמת? כי אמרתי זה אמת, אבל לא כל האמת. זה אחד מ-70 מן האמת. בסדר? זה האמת, זה מה שצריך לקורא של מורה נבוכים. ולמה הוא כתב בערבית? זה אמת נצרית ערבית? לא. אבל הקורא מבין ערבית. ולמה רב שמשון רב הירש כתב את הפירוש שלו בגרמנית? כי הקורא גרמני. ואפילו כרב כתב באותיות גותיות, כאלה גזעים, מסורבלות, כי זה היה משכילי. וכתב גם בגרמנית גבוהה, הוכדויץ',
כי זה מה שאנשים קראו. אז גם באותיות כאלה מסולסלות, מגונדרות של גרמנית עתיקה וגם בשפה, כי זה מה שקורה קורה, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה לדבר על ערבית לגרמני או בגרמני לערבית? צריך לדבר כל דור מה שהוא מבין. כמובן דברי אמת, אבל זה לא כל האמת. הרב קוק הוא האחדות הכוללת, לסכם את הכל. כי זה דור סופי, סופי. טוב. וכן נתנו אותם באיסור חלב, שהוא מוליד מזגרה. וכן אדם. גם זה במורה נבוכים. שהחלב הוא לא בריא. ואדם הוא לא בריא. טעם רפואי. ומכל שכן בשקצים ובעופות הטמאות, בכולם ניתנו טעם על פי הטבע. זה הרמב"ן. ויקרא י"א. שאומר שהעוף הדורס הוא מוליד באדם טבע רע, והוא אומר וכו'. למה הוא כותב כל שכן שקצים ועופות? כי זה מגעיל, זה מגעיל, זה שקצים, זה הגויים אוכלים, איך הם קוראים לזה? פירות ים. מגעיל הדברים האלה, זה לא נורמלי. אבל הם מתרגלים, וזה זז, וגיד דבר כזה, נורא ואי. מה שאין כן חלב, ועוד יותר חלב, דם, כוס דם, דבר, זה לא, אפילו חזיר, חתיכת חזיר, לא אוכלים כל החזיר עם הלכלוך וזה, אבל איזה... אבל, אז זה הרמב"ן שנתן טעם כזה, שכל בעלי החיים האלה הטמאים, הם מגעילים, הם מאוסים, הם מגונים, והם מעוררים אצל האדם טבע רע ומגעיל. מה שלא בהכרח המהר"ל יכחיש. אבל זה לא הטעם העיקרי. זה לא הסיבה. זה התוצאה. כאילו הייתה התורה הספר מספרי הרפואות, חס ושלום לומר כך. כמובן, אנחנו לא נגד הטבע. ונגד המדע, אנחנו בעד. אבל התורה היא לא ספר המדע. נתיבות עולם, נתיב התורה, פרק י' ד'. המדע הוא הכרה מה יש בעולם. מה יש. התורה, מה צריך להיות. זה לא אותו דבר. זה תיאורי וזה ציוויי. דסקריפטיבי וזה נורמטיבי, מה צריך להיות. ואם היה הדבר כמו שאמרו הם, שיש בעיה בחזיר מבחינה בריאותית, הרי אמרו מקושיה בפרקה כמה דחולין ובתים מלא כל טוב, בעזרת השם אתה תכבוש את הארץ מלאי כל טוב. מה זה כל טוב? מה איזה כל טוב יש? אמר רבי ירמיה, קטלי דחזירי תרעם. חזירים מיובשים, שומרים, חתיכות חזיר מיובשות. במלחמה. במלחמה, אל תדאג מה תאכל, אין לך אספקה. בתים להם כל טוב. קטלי דחזירי, אז כמובן. הרמב״ם מביא את ההלכה הזאת, נכנסים לשטח אויב, מותר לאכול קטלי דחזירי. מקשה המגיד משנה, הוא לא מבין. אם זה לא פיקוח נפש, אז אסור גם בצבא. יש לכם אספקה. ואם זה פיקוח נפש, אז מותר גם לא מי שבצבא. מה זה קשור לצבא? קושיה טובה. הוא אומר, בצבא, אם החייל יתחיל לחפש אוכל, יתפסו אותו, יהרגו אותו. אדם פרטי, אין לו אוכל, תחפש. פה תחפש, שם תחפש. אין אוכל כשר בכל המדינה, מה זה? תחפש. בעזרת השם תמצא. אבל החייל הוא לא יכול להתחיל לחפש, הוא לשוטט.
יהרגו אותו. לכן, זה אותו טעם של פיקוח נפש. אלא פיקוח הנפש הצבאי הוא יותר מורחב מהפיקוח הנפש האזרחי. נפלת, קיבלת פצע. מה עושים לך בצבא? על המקום זריקת טטנוס. באזרחות לא עושים זריקת טטנוס. מה, אל תגזים, על הבייקון, וזה טטנוס. בצבא לא לוקחים צ'אנס. זה צבא. אי אפשר להתחיל להתעסק וזה, בחוק. לכן, אבל אם שורש האיסור בשביל מזג רע, האיסור להיכן הלך? אם התורה אסרה חזיר כי זה מזיק לבריאות, אז איזה טובה, בתים טובים מלאי, בתים טובים, בלים בתים מלאי כל טוב. איזה כל טוב? אתה תהיה מחרתי חולה, תחטוף קורונה. אז מה הטובה שסילק את האיסור? אומר הרופא, אסור לך לאכול סוכר. אתה תקבל התקף לב. בבקשה, אדוני הרופא. טוב, אני מרחם עליך. תודה רבה. אבל יבוא, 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 יבוא. זה לא יעזור. זה לא קשה. כמו שסילק את האיסור, סילק למחר את ה... מה? זה לא קשה, כי כמו שהקדוש ברוך הוא מסלק את האיסור, הוא מסלק את ה... זה נכון. זה נכון מבחינה רוחנית. אבל השאלה היא, האם... האם התולתתן, אם זה מה לא, אם זה מזיק, זה מזיק. נקודה, מה הקדוש ברוך הוא יעשה נס? לא בונים על ניסים. אז זה יהיה נס. שאם הוא אוכל חזיר ואיסור, אז החזיר גורם לו מחלות. ואם הוא אוכל חזיר ביתר, החזיר לו גורם מחלות. אבל לא, הקדוש ברוך הוא לא מחליק ניסים ככה. וכן חלב, אם יסגורה, אם כן בן פקוע, למה חלבו מותר? כי הדית בפרק בהמה מקשה. מה הטעם בזה? בן פקוע, אדם שוחט בהמה, מוצא בהמה מוכנה. מוכנה להיוולד עוד יום יומיים. הבהמה שיש בפנים, היא לא צריכה שחיטה מדאורייתא. אם היא פרסה, זאת אומרת אם היא הלכה על הרגליים, היא חייבת מדרבנן. שלא יגידו אוהב הריטאים וזה. אבל מותר לאכול את החלב שלה. כי היא לא חלב, היא יצור, היא משהו לא חוד. אז מותר לאכול את החלב. אבל אם החלב זה מזיק, מה זה משנה אם היא צריכה להיוולד עוד יום או אחרי שנולדה או לפני שנולדה? והרי אתה רואה שהתורה התירה בן פקוע. מדרבנן גזרו פה שם. יש להם רעיון כדי לפתור את הבעיה של השחיטה. שחיטה טובה, לא שחיטה טובה. לגדל בן פקוע. יבדל בן פקוע, יגדלו אותו, יבדל וזה וזה וזה. נוסח שחיטה. אז פתרת בעיה שאתה מציל את החילונים, וגם בימינו. אתה מציל בתי מטבחיים, קושיות מהבוקר עד הערב. טוב, נו. זה לא... שמתי לב, זה לא יתקבל הרעיון. אבל זה לימודית, מעניין. בן פקוע. וגם אם הוא יפריס על גבי קרקע, חייב שריטה מדרבנן. טוב, מדרבנן. לפחות אני מרוויחים יותר גם מדורית. מה אתם? יגדלו באוויר, יגדלו על משטחים. מוגבהים, מסובך. טוב, הלאה. וכן, אם עשה השחיטה, שלא ניתר זהר. זה הרמב"ן. למה צריך לשחוט, לא להיות אכזרי? כי שחיטה זה לא כואב. שוב הייתה גזירה היום באיזה מדינה לאסור שחיטה, איפה? לא זוכר. זה סתם אנטישמיות. זה לא כואב שחיטה. זה לא נכון. הבהמה לא מרגישה. יש אנשים שמתגלחים עם סכין גילוח, והוא חותך את עצמו, ואפילו לא שם לב. מטפטף, מטפטף, הוא לא יסתכל בראי. הוא לא שם לב. זה לא נכון. לא כואב לבהמה בכלל. אדם יוצא,
נרדמת בדינות. אלא מה? היא מפרקסת. אבל זה לא עושה שום דבר מפרקסת. אתה לוקח ברווז, חותך לו את הראש, הוא ממשיך לרוץ חצי שעה. אז בוודאי הוא לא חי. אבל זה, זה הרפלקסים ממשיכים. זה לא אומר כלום. גם אדם, יכול להיות שחותכים לו את הראש, ממשיך לזוז. זה במשנה ועלות. נשברה לו המפרקת, הוא מת, אסור לכהן להיכנס, אבל הוא זז. אומרת הגמרא, המשנה, זנב של לטאה. גם זנב של לטאה הוא זז. זה לא אומר שהזנב הוא חי. זה כזה רפלקס. הקיצור, שחיטה זה לא אכזרי, זה שטויות, הכל. זה בסדר גמור. אלא רוטפים אותנו כל הזמן, זה אכזרי, זה אכזרי. יכול להיות שמה שיש לפני השחיטה זה אכזרי. קושרים אותם ותולים אותם. זה לא קשור לשחיטה. גם אם במקום זה הורגים אותם עם אקדח חשמלי וזה יכול להיות אכזרי לפני כן. טוב, בקיצור, אם אתה אומר ששחיטה זה אכזרי, אז למה התורה שזה אכזרי? למה התורה התירה בן פקוע בלי שחיטה? הבן פקוע הוא ייוולד עוד יום יומיים. הוא מרגיש, הוא חש, הוא חי. אז למה, למה התורה פטרה שחיטה? התורה. מדרבנן צריך, אמרנו, אם הוא יפריז וכן הלאה. אתה אומר שחיטה מדרבנן, אבל לא מדאורייתא. אז אתה רואה שזה לא עניין של אכזריות. היה סיפור כזה על הרמב״ם, ששלחו רב אשכנזי לבדוק אם זה נכון, מה שאומרים, שהוא כופר, אפיקורוס, חוטא, פושע, וכל הרשימה. טוב, הגיע הרב אשכנזי. אמר לו הרמב״ם, פדרו, יין, זה אורח, זה גוי יין אסור. אמר לו, אחי נסיעה, אני רוצה יין, יש תפי כוס מצטפוזי. טוב, פדרו, תביא לאכול משהו, תביא ידי אדם. מביא ידי אדם. הרמב״ם תולש אצבע, נו, נו, כבודו לא אוכל ידי אדם. לא, אני לא רעב. אני רואה שכבודו לא רגיל לאוכל שלנו. זה אוכל רגיל. פדרו, תביא איזה גדי. מביא גדי, הגדי לוקח גרזן, שובר לו את הראש ותולה אותו. לא, אני אוכל אותו. כבודו לא אוכל הגדי. לא, אחרי נסיעה אני אגיע לבית. כל הלילה הוא לא ישן, אחרי נמת. בבוקר אמר לו הרמב״ם, תשמע רב אשכנזי, פדרו הוא לא גוי. הוא גר צדק. ידי אדם זה לא ידי אדם. זה ירק שדומה לידי אדם. קוראים לידי אדם. והגדי הוא בן פקוע. שמספיק גר זה. והפעם הבא. אל תאמין מה שמספרים לך לשון הרע על אנשים. אל תאמין אפילו מה שאתה רואה במו עיניך. אל תאמין. ואני מאמין לסיפור הזה. לא, הוא אמר, אל תאמין. אז אני לא מאמין לסיפור הזה. אני לא מאמין שהרמב״ם היה עושה דבר כזה אפילו לאשכנזי. גם אסור בן פקוע מדרבנן, אבל לא עשה אפיקה שגם דרבנן. כן, אם הוא יפריס. אבל אם הוא לא יפריס, אז זה בסדר. טוב, נו. יש הרבה סיפורים על הרמב״ם שלא היו ולא נבראו. כולל סיפור שלם שכתבתי בספר הזה. אני לא שווה סיפור על הרמב״ם מההתחלה עד הסוף שלא היה ולא נברא. אבל הוא שייך למסורות בצפון אפריקה. נו, אני אריב עם מרוקאים. אם יש מסורת בצפון אפריקה, אז הכנסתי כי זה סיפור יפה. אני אומר בסוף מקורות שהכל מוכחש מההתחלה עד הסוף. אבל זה סיפור יפה, הדבר פעם. טוב. ואף אמנם כי האמת הוא, כי כל אלו יש בהם מזג רע. כלומר, טבע, בריאותי, רע. אני מודה לעובדות. דבר זה יימשך בוודאי במה שיש בהם שינוי רע גם כן. בגלל שזה רע במובן המוסרי, השכלי, האלוקי, אז זה גם רע במובן הזה. אסור לנאוף.
כי זה הורס את המשפחה? לא! כי אסור לנאוב. אבל זה באמת הורס את המשפחה. וכן הלאה. אסור לגנוב, כי זה משבש את החברה? לא! כי אסור לגנוב. אבל זה באמת משבש את החברה. אבל איזה עיקר תם המצווה? זה סיבה מצטרפת. רק שאינם ראויים אל האדם. מה הסיבה האמיתית? אינם ראויים אל האדם כפי הסדר אשר סידר השם יתברך. לאחר, לכך הרחיקה אותה. זה נגד הסדר האלוקי. ולכן זה רע. לא שהשם אסר כי זה רע, אלא זה רע כי השם אסר. כמו שאומר רב חיים מבריסק, מה שהקדוש ברוך הוא ציווה, לא תרצח ולא תגנוב, לא בגלל שזה חורבן העולם. לא נכון. להפך. זה אסור כי השם אסר. וכיוון שהשם אסר, זה חורבן העולם. מה שנקרא הדילמה, הזכרנו, של אתיפורון. סוקרטס, תלמידו אתיפורון. האם האל אוהב את החסיד? מצווה אותו. תשובה, הדבר השני. עיין בספר עולמות. ערך אתיפורון. אם כן, רב חיים מבריסק הוא נגד אתיפורון. הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה, הוא ברא את העולם, וזה מהות העולם. אתה עושה מצוות. אתה ראי, ידעתי כי ירא אלוהים אתה, ונברכו בך וירש זרעך, בגלל שאתה ירא שמיים, אתה תצליח חקלאית וכלכלית וצבאית וכולו. לא שבגלל זה אני צריך להיות ירא שמיים. צריך להיות שמיים כי ירא שמיים, אבל כתוצאה מזה אתה גם תצליח. וזה אשר הבטיח השם יתברך ואכלת את כל העמים. לא היה ראוי הרחקה מצד שאתה ראוי שיהיה מקוים. כלומר, מה שכתוב ואכלת מת כל העמים, אין הכוונה, זה הפסוק בתים מלאים כל טוב. זה לא, לכן זה לא ראוי הרחקה, כי השם לא אסר. השם רוצה שנאכל את העמים, ולכן זה כשר מצד שאתה ראוי שמקוים ובתים מלאים כל טוב. כמובן לא צורך צבאי, לפי רגיל, אם אפשר החייל הרזה, הרעב, לפי כך, לא יחיק התורה הדברים אלו. כי מבחינה מוסרית, עקרונית, זה לא ראוי שיעשו. מה, החייל מסכן, הוא נכנס לשטח, לבית של האויב, ויש אוכל תלוי על הקיר, והוא רעב, אין לו אוכל, מה, ואוכל מנות קרב, שזה כזה לא... זה בסה, וכולו, ובו יש זה. לא, באמת. זה לא ראוי. זה לא ראוי. ראוי, ואכלת את כל העמים, וכן הלאה. מקום אחר, הרמ"ל מסביר, אכלת את כל העמים במובן הרוחני תרבותי. כלומר, כל התכונות הטובות, נאכל. אנחנו נלמד סדר מהיהודים מגרמניה, ואומץ מהיהודים מרוסיה, ולא יודע מה. רגש מיהודים מצפון אפריקה, בסדר, אנחנו ניקח כל התכונות הטובות של כל הגויים, במובן הזה נאכל אותם, נאכל אותם רוחנית. אז זה פירוש אחר.
אבל פה הוא מדבר נאכל כפשוטו, לא את הגויים, אלא את האוכל. ואכלת את כל העמים, ואכלת את האוכל של כל העמים. וכמו שהתורה אסרה כאשר היה ראוי לאסור לפי הסדר השכלי, שבמצבים הרגילים לא אסור לאכול חזיר, כך התורה התירה אותו כאשר הוא להתיר. כי עכשיו זה הגיוני להתיר, וזה מותר. חמץ זה מזיק, אז למה זה מותר כל השנה? אלא עכשיו הסדר לאכול, זה לא לאכול. לצום זה בריא? אם תגיד שכן, ותשאל, למה לא לצום כל השנה? יש זמן לצום, יש זמן לא לצום. הכל תלוי. וזה אומרם ז"ל, לא יאמר אדם, אי אפשי בבשר חזיר. אי אפשי בבשר דבר פלוני, אלא אפשי, ומה אעשה שאבי שבשמיים גזר עליי. אי אפשר לאכול חזיר, זה לא בריא, זה מזיק. אלא תאמר, זה אפשי, זה לא, זה בריא, אבל זה לא בריא, אפשר לסדר שיהיה בריא. גם אם זה היה בריא, אבל לא בגלל זה אני לא אוכל חזיר. אני אוכל חזיר, אוכל חזיר, כי השם ציווה עליי. נקודה. כשהתורה אומרת טעם, זה רק לעזור לנו. התורה אומרת? אם התורה אומרת טעם. על פי רוב התורה לא אומרת טעם. אלו הכבש, לא תגלה רבתך עליו. לא? על הכבש, לא תגלה רבתך עליו. כן. זה טעם. נכון. אבל זה טעם מקרב לנו, זה לא הטעם האלוקי. נכון. במיוחד, שכבר רש"י מאיר. שכיוון שיש לו מכנסיים, נכון. הוא לא מגלה ערוותו, אלא פתיחת רגליים היא כבר לא צנועה. ואם זה מדרגות, יש פתיחת רגליים, ואם לא, אז אסור. אז זה לא הסיבה. נכון, זה לא הסיבה. נכון, השם גזה, אחת הסיבות, מה שאתה אומר, אחת הסיבות, שזה לא צנוע, כמו שרש"י אומר. פתיחת רגליים. אתה צריך להיות במצב תמידי של נקי, להיות ברצון השם, ולא להיות במצב של אפשי, אבל מה לעשות שהשם גדול שלו? מה ההבדל? של להגיד... אדם צריך להקים את המצוות, כי זה רצון השם, ולא לתועלת עצמו. אתה שואל אם צריך להיות תמיד. לא, אם הוא עושה לתועלת עצמו, זה נקרא לא לשמה. גם לא לשמה. בסדר גמור. לא שלא לשמה, להיות במצב של רצון השם. אז זה נקרא לשמה. אז איך הוא יכול להגיד אפשי, ומה... אפשי, הכוונה, לא, זה מה שהסברנו. אי אפשי לי מבחינה בריאותית לאכול חזיר, אלא יאמר, אפשי, הנה. גם אם היה... אפשר לאכול חזיר מבחינה בריאותית, אבל השם גזר. עכשיו יש חזיר בריא. טוב, זה לא הבעיה שלי. חזיר בריא, חזיר לא בריא. אגב, גם הרמב״ם הביא את זה בעצמו. בשמונה פרקים פרק שישי. שם הוא אומר, צריך מידות טובות, מידות טובות. אבל אני יכול לומר למה צריך מידות טובות? כי זה טוב לי, נעים לי, נחמד לי. שיש לי מידות טובות. לא, צריך מידות טובות, כי השם ציווה שיהיה לכם מידות טובות. אבל זה נכון שכתוצאה מזה נעים לך מאוד בחיים. הרב, מה לגבי מצוות שצריך לכוון בהן טעם מסוים? כמו ציצית ותפילין. כן, זה נדיר מאוד, אבל זה לא, למען תדעו דורותיכם, כי בסוכות ישבתי, אבל זה לא אומר שזה הטעם היחיד. אתה צריך לכוון את הטעם הזה, אבל יכול להיות שיש עוד טעמים. כי זה מעכב, זאת אומרת... כן, הטעם הזה מעכב, והטעמים האחרים לא מעכבים. שאני לא מכיר אותם. וגם לא אוכל להכיר אותם. כי הטעמים הם סודיים רזיים שרק השם מכיר. אבל הטעם הזה, אני צריך לכוון. בסדר? כי רוב המצוות אני צריך לכוון שהקדוש ברוך הוא ציווה אותי את המצווה הזאת. טוב, גם פה אני צריך לכוון. אני צריך לכוון שאני צריך לשים ציצית כי השם ציווה,
אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מצוות ציצית, ולכוון שציצית זה לזכור את המצוות. אני יכול לכוון שני דברים. זאת אומרת, יש כוונה כוללת של כל המצוות לעשות חוצן השם, ופה נוסף לאחר יש כוונה פרטית למצווה הזאת. אבל זה לא מוחק את הכוונה הכוללת. וזה לא מראה שהטעם הוא יותר גדול, כי רק בשלושת המצוות האלה צריך לכוון, זה נראה כאילו... כן, אבל זה לא אומר שהן יותר חשובות מאחרות. מה, ציצית זה יותר חשוב משבת? ציצית זה יותר חשוב מלא תרצח? ודאי שלא. אלא יש סיבה לקדוש ברוך הוא, שפה אני צריך מלבד הטעם הכללי המקיף את הכל, אני צריך גם לכוון פה גם טעם פרטי. הורו בזה חכמים שאין לומר כי התורה היא טבעית. שאם הייתה טבעית לא היה בה קיבול שכר אלוקי על דבר שהוא טבעי. כלומר, אם אתה עושה דבר טבעי, תקבל שכר טבעי. אם אתה אוכל בריא, תקבל שכר, תהיה בריא. אם אתה ישר בעסקים, תקבל שכר שאנשים יעשו איתך עסקים. אבל לא תקבל שכר אלוקי. אבל אם אתה עושה דבר אלוקי, תקבל שכר אלוקי, שמימי, רוחני, וכו' וכו'. לכן, יאמר, אפשי מצד הטבע. זה לא הבעיה הטבע. אם זה היה רק בעיה של טבע, הייתי פותר את הבעיה. רק השם יתברך גזר עלי וחוכמתו, מה שאין ראוי לאדם, הוא מיוחד בו נפשו. הנפש של האדם מיוחדת בזה. בעלי חיים טבעי, צמחים טבעי, הכל טבעי. האדם רוחני, נשמתי, אלוקי. ואם יאמר אדם, למה נותן הסדר השכלי שיעשה אדם אלו המצוות? תומר, סדר שכלי, סדר שכלי. אפשר לדעת מה הסדר השכלי. אפשר לדעת מה הסדר השכלי של ציצית. טוב, ציצית אולי מבינים קצת. של כשרות ושבת ושעטנז, מה הסדר השכלי? אם אתה אומר, השם גזר, גזר. לא טעם. פקודות. ללמד אותנו משמעת. אבל אתה אומר כל הזמן יש סדר, סדר, סדר. כלומר, הבנה. עמוקה. מה הסדר? תשובה. בוודאי מצוות שנדע טעמם, כמו מצוות צדקה ותפילה, ומצוות כיבוד אביהם, ואחר כך גנבו גזלה. אבל זה יש לומר כי ראוי שאדם מיוחד במעשים האלה, כי הם ראויים לאדם. יש מצוות, אני מבין את הטעם. טעם שכלי. טעם שכלי ייחודי אנושי. כי בהמות לא נותנות צדקה, ולא תפילה, ולא כיבוד אביהם. בהמות אוכלות את ההורים, הורגות את ההורים, כידוע, וגונבים וגוזלים. בוודאי, גונבים וגוזלים. אבל זה מיוחד לאדם, לגדלות האדם, קדושת האדם, מדרגת האדם, נשמת האדם. זה אני מבין. אבל המצוות שאין טעמם ידוע ונגלה, כמו בשר וחלב, מה עשיתי רע? מה עשיתי רע? ועוד. הלו, הם ידועים למשה. אתה לא יודע, משה רבינו יודע. זה הכל. הוא אומר, אבל המצוות שאין טעמם ידוע ונגלה, קושיה. הלו, הם ידועים למשה, לשחר. חז"ל אומרים ששלמה המלך אמר אני אמרתי אחכמה ורחוקה ממני, ששלמה המלך הבין טעמי כל המצוות חוץ מפרה אדומה, ומשה רבינו גם פרה אדומה. אז משה רבינו ידע טעמי כל המצוות, וחכמים אחרים ידעו פחות. ברור. ולכן זה החוקים, חוקים לפי מעלתם ומדרגתם. חכם גדול מביא יותר, חכם קטן פחות. עד שכל המצוות הם לפי הסדר השכלי ראויים לאדם.
ולכן הם מזעקים את ה... מזעקים, מסרפים נפשו עד שהיא צרופה וזקה. במובן הרוקי, הנשמתי האנושי. רגע, אני אביא דף מאמר של הרב סולוביצ'יק הגריד על אהבת התורה וגאולת נפש הדור. אף על פי שאני תושב אמריקה זה שנים רבות, עדיין לא סיגלתי לי את ההשקפה הפרגמטית, פרקטית, תועלתנית, פרגמטית על הדת. עדיין לא סיגלתי, ולא מתכוון שזה יקרה. לדעתי אין האמונה באה לשמש את צורכי בני אדם, ואין השאיפה הטכנולוגית שימושית שמקומה בקרה המדעית אופיינית לחרג הטרנסנדנטלי שבאדם. זאת אומרת, הוא לא נגד טכנולוגיה וזה וזה, אבל מה זה קשור לחרג, לשאיפה הטרנסנדנטלית שמעל הנשמתית של האדם? מה זה קשור לנשמה? מעולם לא ניסיתי לבאר את תורת ישראל בקטגוריות של בריאות הנפש, שלוות הרוח וכיוצא בהן, אף על פי שגישה זו רווחת כאן גם בין הוגי דעות יהודיים, חרדים ובלתי חרדים. אין אני מתלהב למראה כל אלה החיבורים והמסות שתוכם רצוף רציונליזציה בורגנית שטחית, השואפים להביא את תורת ישראל בכתר מלכות מודרני בוהמי, ולהראות לשעננים בפרברי בוסטון, ניו יורק ולוס אנג'לס כי מוכשרת היא להיכנס לתחקליניהם המקושטים. נפשי בוחלת בכל אלו הדרשות הסובבות סחור סחור לנושא אחד, שמירת המצוות, טובה לעיכול המזון, לשינה מתוקה, לשלום המשפחה ולעמדה חברתית. כישרון ספרותי של הרב סולוביצ'יק אי אפשר לתאר. מה? המאמר על אהבת התורה וגאולת נפש הדור, זה בתוך קובץ ששכחתי את השם. זה מאמר, זה לא ספר. אז יש ספר, נאמר, ואומר בסוף, אמנם התורה הבטיחה גם מושך זמני ממשי למקיימים מצוותיה, אבל אין הבטחת תועלת זו אלא תופעת לוואי למהותה הנשגבה של האמונה באלוהי עולם החודרת הכל ומקיפה הכל. תוכנית מהות זו היא למעלה מכל הצלחה סופית. כשאני מפקיע את הגישה התועלתית אל הדת, אני מתכוון לא רק ליחיד וצרכיו הפעוטים, כי אם גם אל הציבור וייניו הגדולים. אין הדת מותנית בהליכותיו השימושיות של היחיד ושל הציבור, בין הכפופה לצרכיו אפילו היותר ריוניים. וכך אני סובר שהדת צריכה לשמש, אין אני סובר שהדת צריכה לשמש כלי שרת למדינת ישראל, על אף חשיבותה היסטורית המרובה. מה שצריך לשמור דת, כדאי לשמור דת במדינה, זה יהיה טוב למדינה. לא, צריך לשמור דת כי צריך לשמור דת, נקודה. לא בגלל שזה, וזה נכון שזה טוב למדינה, אבל זאת לא זו הסיבה. סיכום, סיום הפרק שלנו. התבהר לך בירור הדברים מה שאמר רבי יוחנן, כי לא המת מטמא והפרה אדומה מתאר טמאים. כלומר, מה פירוש שאין המת מטמא? מה הוא אמר? ודאי זה מטמא, כתוב בתורה. לא, כלומר שאין דבר טבעי למת שהוא מטמא. המת לא מטמא, מה אתה רוצה מהמת? יש לו קורונה. אבל יכול להיות מת בלי קורונה, ויכול להיות חיים קורונה. מה זה קשור למת? אם הוא מת, סימן שהוא חולה. לא נכון, יש מת שהוא לא חולה, ויש חולה שהוא לא מת. ודבר טבעי למדידה שהוא מתאר. המים האלה, הם לא מתארים, זה מים. רק השם יתברך חקק וסידר לאדם מעשיו כפי מה שחייב השכל, שכל האלוקי, שכך ייקח לטהרתו. אבל אינו דבר טבעי,
טבעי, מדעי, רק הכל שכל אלוקי, ולאדם הוא חוק וגזרה. כאשר אינו עומד על טעם המצווה, שהוא שכל אלוקי. כלומר, גם אם אתה לא מבין את טעם המצווה, זה לא סיבה לקיים, לא לקיים את המצווה. אם המצווה הייתה בא לחנך, ואני לא יודע למה היא מחנכת, אז מה היא מועילה לי? לא, זה אלוקי. זה לא קשור אם אתה מבין, לא מבין. אתה מבין, יותר טוב. וכך הם כל המצוות, שהם שכל אלוקי, לא שכל אדם. כל המצוות, גם המצוות שנראות טבעיות, כמו החזיר והחלב והדם והדברים המעושים. לפיכך האדם אשר לו נפש אלוקית והיא עומדת בחומר. זה בעיה, גלות, חומר. על ידי מצוות האלוקיות, כאשר הוא דבק בהם ועושה אותם, הוא דבק בו ידברה. כי הוא מסכן, הוא קורא בתוך החומר. וזה הוא משתחרר מן החומר ודבק בשם. הוא מוצאים את נפשו מן הטבע, הוא משתחרר מן החומר. הוא לא משועבד, ודאי שהוא חי בגוף, הוא לא מתאבד. ואף שלא ידע טעם המצווה, הלא כאשר הוא עושה המצווה, ודבק במצווה, אוהב את המצווה, רץ אחרי המצווה, שיסכל אלוקי, נדבק בו, הוא נדבק בו בשם יתברך. ואין דברים האלו. ודי בזה. די בזה. בינתיים. אחר כך בפרק ת' שוב, התורה והמצוות וזה. טוב. עד כאן בחסדי השם עלינו בספר הזה. פרק הזה זין. טוב.